שלום, שמי דלידה, ואני הולכת להסביר איך תראה היציאה שלכם היום. יש לנו בערך 25 דקות של שייט עד שנגיע לאתר צלילה. לגבי הציוד, יש לכם את ציוד הצלילה שכולל את המיכל, הווסת והאפוד. במיכל הצלילה הזה, בנפח 12 ליטר, יש לכם אוויר דחוס בלחץ של 200 בר, שזה שווה ערך ל-2400 ליטר של אוויר כשהוא מתפשט. צוללן ממוצע צורך 20 ליטר לדקה, מה שאומר שיש לכם שעתיים של אוטונומיה בעומק של היום. אז יש לכם הרבה יותר ממספיק אוויר לצלילת ההיכרות שלכם. הווסת מחובר ליציאת האוויר של המיכל דרך השלב הראשון שלו, ויש שני שלבים שניים עם פיות נשיכה. לצלילת ההיכרות שלכם תצטרכו להשתמש רק בווסת השחור הראשי. הווסת הזה יאפשר לכם לנשום. כל מה שצריך זה להכניס אותו לפה ולשאוף, והאוויר יגיע מיד. הבא הוא מד הלחץ, שמראה לכם את לחץ האוויר בתוך המיכל, וצינור הניפוח, שמספק אוויר דחוס לאפוד השליטה בציפה. לאחר מכן יש את חליפת הצלילה שצריך ללבוש. שימו לב למקם את האוחסן הראשי בחזית, לא מאחור. יש לכם גם מסכה, שנורקל וסנפירים, שיאפשרו לכם לשנלקל בזמן שאתם מחכים להתחיל את הצלילה המודרכת עם המדריך שלכם. במהלך המפגש הראשוני עם המדריך, תוכלו לבעוט, בעיטות קטנות ומהירות כמו בסגנון החתירה, בעזרת הסנפירים. אבל הבעיטות האלה צריכות להיות איטיות כדי שתוכלו ליהנות מהצלילה במלואה ולא להביא את הדגים. בזמן הצלילה חשוב לא לשחות עם הידיים. איך זה הולך לקרות? ברגע שתגיעו לאתר, המדריכים ילכו עם הצוללים המוסמכים לבצע צלילות עומק או צלילות אימון. כשהם יחזרו, כל אחד מכם ילך עם מדריך לצלילה המודרכת שלו. המדריך תמיד יהיה לידכם, יחזיק ביד אחת את המיכל שלכם וביד השנייה את הזרוע שלכם. אתם אף פעם לא תהיו לבד. המדריך תמיד יהיה איתכם. הציוד הצלילה שלכם כבר יהיה מוכן מאחור בסירה. כל מה שתצטרכו לעשות זה לעבור לפלטפורמה האחורית, לשבת כדי לשים את הסנפירים והמסכה, ואז להחליק למים ולהצטרף למדריך שלכם. המדריך יעזור לכם ללבוש את ציוד הצלילה. לאחר מכן הוא יבקש מכם לנשום על פני המים כדי ללמד אתכם איך לנשום נכון. לשם כך, חשוב להוציא את כל האוויר מהריאות, כדי שתוכלו לשאוף אוויר טרי בנשימה הבאה. ברגע שנהיה מתחת למים, לא נוכל לדבר, ולכן נצטרך לתקשר באמצעות סימני ידיים. יש כמה סימנים שאתם צריכים להכיר. הסימן הראשון, הכל בסדר, הוא שאלה. כשהמדריך נותן לכם את הסימן הזה, הוא רוצה לדעת אם הכל בסדר אצלכם, אם באמת הכל תקין. החזירו למדריך את אותו הסימן. אם יש לכם איזושהי בעיה, השתמשו בסימן לא בסדר ונסו להראות או להצביע מה לא תקין, שמשהו לא בסדר. יש לי מים במסכה, זה לא בסדר. כואבות לי האוזניים, זה לא בסדר. יש לי התכווצות בשריר השוק. הלאה, יש את הסימנים. אני רוצה לעלות, ואז אני רוצה לרדת, ואז קר לי. כשאתם מתחת למים עם המדריך שלכם, ייתכן שיכנסו מים למסכה שלכם. אתם יכולים לרוקן את המים מהמסכה על ידי נשיפה דרך האף תוך, כדי שאתם מתים מעט את הראש כלפי מעלה. אם בכל זאת אינכם מצליחים לרוקן את המים מהמסכה, זכרו לסמן שמשהו לא בסדר על ידי הצבעה על המסכה שלכם. בשלב הזה, המדריך שלכם יעזור לכם לרוקן את המסכה בצורה יעילה. במהלך הצלילה שלכם מתחת למים, חשוב לנשום בצורה רגילה, כלומר לשאוף ולנשוף באופן קבוע ולא לעצור את הנשימה. חשוב גם לא לגעת בבעלי החיים או בצמחים. למרות שאין סכנה בים התיכון, אנחנו חייבים להגן על הטבע. ולבסוף, כאשר אתם מתחילים את הירידה, כלומר כשאתם עוברים על פני השטח אל מתחת למים, לחץ המים ישפיע על הגוף שלכם, במיוחד על האוזניים, ותצטרכו לאזן את הלחץ כדי להקל על אור התוף. כדי לעשות זאת, זה די פשוט. במהלך הירידה, או ברגע שתרגישו אי נוחות קלה באוזניים, תחזיקו את האף דרך המסכה ותנשפו בעדינות דרך האף כדי לאזן את הלחץ באוזניים. כנראה שכבר עשיתם את התמרון הזה בעבר, כשעליתם להרים או כשעליתם על מטוס.
אתם יכולים לבדוק עכשיו אם זה עובד. תחזיקו את האף ותנשפו בעדינות דרך האף בלי להפעיל כוח. אתם אמורים להרגיש קליק קל באוזניים, אבל אם כואבות לכם האוזניים, תזכרו את זה. תעשו סימן שמשהו לא בסדר על ידי הצבעה על האוזן למדריך שלכם. בשלב הזה, המדריך שלכם יעלה אתכם בעדינות למעלה, מה שיפחית את הלחץ על האוזן. ברגע שתרגישו שהכל בסדר, אל תשכחו לתת להם את סימן האישור כדי שיוכלו להתייצב בעומק הזה. זה הכל. התדריך לצלילה המקדימה שלכם מסתיים כעת. כמובן, אם יש לכם שאלות כלשהן, אנחנו כאן כדי לענות עליהן. תענו מהצלילה שלכם.